בכל שנה מגיעים למרכזי השערה כ2,000 ילדים מכל רחבי העיר. זה מקום שהוא ייחודי רק לעיר נתניה. מרכזים שמדברים אומנות, מדברים מוזיקה, תיאטרון, אוריינות, קולנוע. השנה הגיעו 63 גנים ביחד עם צוותי החינוך, עם ההורים המלווים, עם הסייעות, עם סבא וסבתא. כל ילד וילדה שמגיעים אלינו יכולים למצוא את עצמם, כל אחד בתחום שמעניין אותו, שמעורר אצלו משהו. הייחוד שלנו שיש לנו את חופש הבחירה, לבחור את הנושא שאנחנו רוצות להעלות ולהעביר לילדים. אשת מקצוע מגיעה עם נושא מהבית שהיא חשבה עליו, שהיא חלמה עליו, שהיא נורא רוצה להעביר ולהראות, אז זה נראה אחרת. רצינו לדבר עם הילדים והילדות על אומנות, על מושגים בסיסיים באומנות, על מה זו מסגרת של תמונה, מה זו תערוכה בכלל, איך מתנהגים בתערוכה. בעצם לפני כל תערוכה שאנחנו יוצרות כאן, אנחנו קודם כל לומדות את מה שקיים בעולם או מה שעשו בעבר. דברים דומים, דברים שונים, מנסות באמת לקחת השראה מדברים אחרים. חלק גדול מהחוויה שלנו כצוות זה ההכנה של הפעילויות. ההכנה היא של נשות הצוות ונשות המקצוע הנוספות שנמצאות כאן, שהן הראש והידיים של המקום. מה שמיוחד אצלנו שאפילו הם באים לתערוכה או באים להצגה או באים למופע מוזיקלי, הילדים לא יושבים בצד כצופים פסיביים, הם תמיד חלק מהם. אנחנו גם מלמדות אותם איך להסתכל על תערוכה, איך לנהל שיח, על אומנות בכלל, איך להתבונן, על מה להסתכל. אנחנו גם מאוד משתדלות לשמש להם דוגמה, ממש להראות פיזית איך אני יוצרת תערוכה מולם, ואחר כך נותנות להם ליצור בעצמם, ואחרי שיצרו יצירה אישית, נכנסים לחדר הזה ולוקחים חלק ביצירה קבוצתית מאוד גדולה. ילדי גני חובה בגילאי 4-6 לא יכולים לשבת פסיביים שעה שלמה. והפעילויות שלנו ערוכות לזה, אנחנו מוכנים ויודעים מה היכולת של הילדים מבחינת הקשב והריכוז, מבחינת היכולת להבין ולשמוע, ומה הם יכולים ומסוגלים לעשות, והכל בנוי בדיוק למה שהם מסוגלים. החדר הזה התחיל לבן לחלוטין, וכל פעם שנכנסו לפה גנים, הם הוסיפו עוד נקודות ועוד נקודות. קודם כל, כשנכנסים לחדר הזה, גם כשהוא היה לבן לגמרי, וגם כשכבר היו נקודות, אי אפשר להתעלם מזה. בכל גיל. התגובות, קודם כל זה וואו, נכנסים וזה עוצר נשימה כזה. כשאני שואלת, אתם תרצו גם להדביק בחדר הזה? התגובה היא תמיד כן, כי זה מדגדג בידיים, אי אפשר שלא. בכניסה לשער אני כבר רואה מה הולך לקרות פה. ילדים שנכנסים יד ביד עם הגננת או עם הורה מלווה, אבל קורה קסם ברגע שהם נכנסים לכאן, לתערוכה שלנו, לכל פעילות אחרת. פתאום ילד או ילדה שיושבים בצד, הם הופכים להיות חלק, הם משתתפים, הם פעילים. פתאום יש אור בעיניים ומשהו נפתח. יש ילדים שבהתחלה כששואלים אותם אם הם ירצו להדביק, הם אומרים לא. עוד לא היה ילד אחד שלא הדביק בסופו של דבר. כולם בסופו של דבר מוצאים את המקום שלהם בתוך החלל הזה. יש משהו ביצירה של יאיוי שכל אחד ואחת יכולים להתחבר אליו. היא כל כך מחוברת לילדה שהיא בפנים, שזה פשוט עובד. המרכזים האלה בעצם בנויים, ואני רואה את הייחוד והחשיבות שלהם, כי אני לא יודעת אם יש פה ילדים שבעתיד ילכו ויראו תערוכה, או מתי זה יקרה להם, או הצגה, או מופע מוזיקלי, אבל יכול להיות שהמפגשים פה יעוררו משהו גם אצל הילדים כבקשה להורים ללכת, וגם אצל ההורים שבאים כהורים מלווים, או שרואים את התמונות, או שמגיעים לכאן אחר הצהריים ורואים מה קורה פה. כי בסופו של דבר המטרה שלנו היא לא רק לייצר להם חוויה רגעית, מקומית כאן, אלא בעצם לפתוח משהו שיאפשר המשך. מתוך 2,000 ילדים שהיו כאן השנה, אם תהיה ילדה אחת שבסופו של דבר תבחר
לעסוק באומנות, תאפשר לעצמה להביע את עצמה בצבע, בצורה, בדרך אחרת, אז עשינו את מה שבאנו לעשות.